לכל בן אדם, לכל כיס. עכשיו זה יותר מקום של יוקרה, כמו שאנחנו יודעים, שכל המוניות שאנחנו מכירים, גם בארץ יש סמסונג וכל, אבל גם יש למטה, כמה שיותר למעלה זה יותר זול, כאילו המוניות יותר זולים שלנו, ולמטה יש כל מיני מטפלים, כמעט אין פה הנחות, אבל זה מקום מאוד מאוד מודעת אצל הרוסים. גם כל חייל שבא, תמיד יש פה מסלול בגלידת אימה שאני מזמינה אתכם. גלידה פה זה מספר ראשון מכל המוסקו. הם שומרים על הכנה אותו ומכינים אותו כבר מעל 100 שנה. וזה נשאר אותו תפריט. בואו נתחיל.